ארז. מה גורם? אורן? מה, עוד פעם יונדאי הביאו לך רכב? כן, יונדאי אלנטרה, חבל הזמן. בוא, אתה חייב לראות את הגודל של הבגז, חייב. עוד דברים יש פה, ואני אספר לך, אתה חייב לראות את הגודל של הבגז. תקר. הנה. איזה גודל. וואו, אחי, עצום. ממש. עצום. כן. יאללה. ואז הוא אומר לי שהוא בכלל צריך לשחק גם באוסאקה. גם באוסאקה. הבנתי. אין יותר משוגע מנטע לוי. נטע לוי זה משוגע? מתחם חודורוב עולה באש זה משוגע. חודורוב משוגע? הפוסט של הפועל תל אביב אחרי המשחק אתמול היה משוגע. הפוסט של הפועל היה משוגע? גדול כובשי נבחרת ישראל רוצה לשאול בחדר לבד, לזה הוא לא מוזמן לנבחרת. זה משוגע. זה משוגע ששחקן עבר ישראלי שישחק בליברפול, ארסנל וצ'לסי לא נותן לגדול מבקיע נבחרת חדר לבד, זה משוגע. זה משוגע? ליברפול דופקת במנצ'סטר יונייטד שביעייה? זה משוגע. זה משוגע? החילופים של קרנקה זה משוגע. זה משוגע? כן, באמת, אין יותר משוגע מזה. נכון? כן. מה, דרבי חיפה? טוב. חומוס? כן. רכב יוקרתי היונדאי אלנטרה הזה, יוקרתי, היברידי, תראה. אין, רכב מנהלי משפחתי, ואני אגיד לכם את האמת, אני קצת מרגיש כאילו אתה בילוקס וגם אתה רז, בערך, זה המשפחה שלי. בילוקס זה הבן זוג, ואתה רז זה הריבאונד אחרי שאייל נפרד ממני. תודה, אורן. יש מרווח, הוא בטיחותי, תראה איזה מרווח, אני יכול לעשות ככה, אבל אני לא נוגע בבילוקס. אפילו אתה מטען הכיל אדם בגודל כמעט גדול, בילוקס. וראיתם את הבחוץ? עיצוב ספורטיבי, איכותי. לא מנקר עיניים, זה היונדאי אלנטרה. תראו, אנחנו בנסיעה עכשיו לדרבי של חיפה. מה שמעניין באמת, זה עוד מעט יש לנו סיכוי לעלות ליורו, וערן זהבי לא בנבחרת. בכל זה ממש מוזר שכאילו שחקן לא רוצה להיות בנבחרת בגלל חדר. עכשיו סבבה, אני יכול להבין, יוסי בניון יכול להבליג על זה בשביל שחקן כמו ערן זהבי? כן. יופי. ערן זהבי יכול לוותר על זה בשביל הנבחרת? יופי. אז מה הבעיה? של שניהם. אחי, שניהם רוצים לוותר, אבל אף אחד לא מוותר. בוא רגע, נצא החוצה. אתה שומע מהצד סיפור כזה. זה לא מטומטם רצח? באמת עכשיו. זה ממש מטומטם. איזה מטומטם הסיפור? בוא לא ניתן, לא משנה עכשיו זהבי בינינו. איזה מטומטם הסיפור? תחשוב שבא, שואל אותך איזה מישהו, שואל אותך זה, אתה אומר לו, כן, השחקן, מלך השערים של כל הזמנים, החלוץ הכי טוב עכשיו, הישראלי הכי טוב עכשיו, לא במפרד, אבל הוא שואל אותך, למה? למה הוא לא מזומן? העניין של חדר, לישון לבד, אתה מבין? זה כאילו, פשוט מטומטם. יקר, בוא תקשיב. את המשחק תקריב. אם רק היית מקשיב ולא מוריד את המשחק לביב. מה זה לביב? יום. אולי תקרא לאלי תביב. ערן ויוסי. ערן ויוסי, לא יאמן שאתם רבים על פאקינג חדר. באמת, כאילו, שני כוכבי על לא מסוגלים לשדר על אותו תדר. אני אומר לכם, באמת, זה כואב. נדר. אז בואו נקרא לפרופסור עמית גרין שיעשה קצת סדר. שלום לדוקטור עמית גרין, מומחה לבעיות שינה. בסדר גמור. תשמע, דוקטור, אנחנו כאילו כל כך הרבה עסקו בנושא הזה של רן זהבי והחדר, מסקרן אותנו, את בילוקס ואותי לדעת, האם יש איזשהו, נקרא איזה אסמכתה, גיבוי, מעולם הרפואי לעניין של לישון לבד בחדר או עם שניים בחדר, יום לפני משחק וכו'. איך אפשר להסביר את זה? אולי עם דברים שתגיד יעברו הלאה ויחלחלו? השינה בכלל לאנשים ובטח לספורטאים מקצועיים, בסדר? לא צריך לבטל את מה שערן זהבי ביקש או מתלונן עליו כאיזשהו רק משהו שקשור לפינוק וזה. צריך לראות שנותנים לנבחרת או בכלל לכל כדורגלן או ספורטאי את האופציה לישון טוב כדי שהוא יגיע חד, מדויק וב-100% עם מי ברק בחר פתח? עם כולם! הוא פתח עם כולם! מה זה? עם כולם. זה הרכב, תקשיב, זה הרכב הכי התקפי שאני זוכר במדינת ישראל. שאלה, תמיר לוי, הנה, במקרה תמיר לוי פה. במקרה. אבדול איסק או דילן בטובינסיקה? אבדול איסק. באמת? אני חולק עליך. דילן בטובינסיקה זה הבלם, אחי. סק. תעיף את אבדול איסק לזיפ זיפקום, אחי. טובינסיקה זה הבלם, אחי. אתה צריך ללכת עם הרכב חזק, אחי. הרכב ליגת האלופות, זה מה אתה צריך. הוא פתח עם כולם, עם כולם, אתה אומר, אתה צריך לקחת הרכב חזק. למה? שיבוא אותך הספסל. שיבוא.
כן. אורן, למה אתה אוהד מכבי תל אביב, שואלים? אוהד מכבי תל אביב, בואו. ממש בואו. הוא מפגין עם ה... שמאלנים, נכון? מה השאלה רוצה אתה שואל? אני גם רוצה. יש לי, זה לא שאלה לובש. כתבתם לנו שאלות, אז אנחנו נענה לכם במהלך הבלוג הזה על כמה שאלות. כשאתם מצלמים את הבלוג, למה אתם לא מצלמים את המשחק קצת? אוקיי. אז למה אנחנו לא מצלמים את המשחק? כי אסור למי שאין לו את הזכויות לצלם את המשחק. אסור. התשובה שלי זה בגלל שאייל פעם היה מצלם, רז לא, לא מצלם. זה הבדל של הצלמים. אולי אם כולנו נעשו, כל העוקבים פה יאספו כסף, אגב, אם יש... נוכל לקנות את הזכויות. אם יש צלם שמעוניין בעבודה... סתם, סתם, סליחה. שאלה הבאה מאיתמר רוזן, מתי אתם תעשו לו משחק של פולם לראות את מנור? חד משמעית, כשמנור יזמין. אז... חד משמעית שאורן יזמין. תייג, כשאני אזמין את בילוק, מנור יזמין אותי, תשים האשטג. תזמינו את אורן. מי השחקן הכי טוב במכבי חיפה? שרי, שרי, שרי. עם מי אתה רוצה תמונה יותר? עם צ'רון שרי או עם אורן יוסיפוביץ'? שרי. אתה יודע מי זה אורן יוסיפוביץ'? לא. לא יודע, אין לך מושג מי זה אורן יוסיפוביץ'. פועל חיפה, אוהד לויטה, מזרחי, אל חמי, טוויטו, מלול, סרדל, אליאל פרץ, שמכבי חיפה רצתה אותו, וקמרה, וזהו. היי ממן. ממן בספסל. וטורג'מן? וגם אלון טורג'מן בספסל. זה אלה שהוא הוציא בחילוף המשולש, דקה 29, השאיר. כן, הוא כאילו עושה... כשאתה עושה כביסה צריך להשרות. תגיד לי רגע, אבל אולין, ברק בחר עושה אולין, נגד? וואו, וואו. כמה, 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 כמה? 3-1 מכבי חיפה. מה זה? הוא התחבק לשרי? מדהים. מספר אחת בארץ, לא רק בארץ, גם בקטר אתם עושים את הוולוגים מספר אחת. מי כיף שמעריכים את הוולוגים, באמת. בבלומפילד אנחנו מקבלים, זה בלוג חרא, אתם רק מכבי חיפה, אתם רק זה. מה דעתך על ההרכב של ברק בכר? שמע, הוא שחק מאוד התקפי, מאוד אני אוהב את זה, כמו שצריך. כן. אני אומר, במשחק הקודם היה על הפנים, הוא לא שיחק את כולם. גאוני, פתח חזק, עכשיו הוא גאוני. עכשיו הוא פתח ממש טוב. בניון או זהבי? לא זה ולא זה. צ'רון שרי. כמה כמה נגמר היום? 5-1. 5-1. 4-1 כובש ראשון, בילוקסיניו. בילוקסיניו, אני אומר. שיש לי משוגע. באמת, מה יותר משוגע? נו, הגולים אתמול של הפועל תל אביב נגד בית"ר ירושלים, או לא, השיער של פייר קורנו. שיער של קורנו. נכון? אחי, מה זה, ראית? תן לי טלפון, פייר. אישי ספלו עולה לי לבעל טורקי. איזה... היה פה תצוגה ענקית של האוהדים. המשחק מתחיל, הימור שלי. 3-1 מכבי חיפה. גם אני אמרתי את זה! אתה יודע מה טוב באוהדים של מכבי חיפה לעומת אוהדים בדרבי? שהם משאירים את האבוקות ביציע, אפשר לשחק ישר. כאילו חבורת בני אור באו... סתם, סתם, סתם. אתם זוכרים שבילוקס אמר, בפלוגים אני מסקר את שתי הקבוצות, עד שיש דרבי של חיפה ואז הוא פורש מההבטחות. 10 שניות, 11 מכבי חיפה לפני 10 שניות, בילוקס אומר, למה ברק בכר פותח עם אצילי? איזה גול! אפילו, לא הפנתי לעלות הסטורי. דקה חמישית, יש מצב שיהיה פה, תקשיב, דו ספרתי. חמישית 2-0. מכבי חיפה 2! האם יהיה פה 7-0? באר שבע עכשיו משקשקים, מכבי תל אביב, האונייה שלהם תאבק. יותר כיף כזה. זה הפנטזיה המושלמת שזה נפתח ככה, כאילו, כל ה... אין הגנה בכלל, רק התקפה, הכל גם הולך. שתי הזדמנויות. מה יש לך? אני וליידנר עושים כל יום שיחות. כל יום. הבאת, אתה יודע, שמתחשק לנו. מה, על מה אתם מדברים? שיחה, בוא נעשה שיחה. אני אתה ואתה ליידנר. הלו. מה המצב? בילוקס. מה, אחי? אפשר לצאת איתך? וואלה, אחי, אני בדיוק עם הבאדה בקו השני. אפשר לצאת עם שניכם? היא בעד מנש. זה לבוא לאוסטריה. אנחנו נבוא, כן. מה זה אנחנו? עוד פעם אתה והאורן יוסיפוביץ' שלך וכל הפודיום, אתה לא מבין? שמה. אתה טוב הרבה יותר לבד, אתה יותר טוב לבד, לא צריך אותם, לא צריך אותם. ככה הוא תמיד אומר לי, כל מסכים, הזמן. אני מסכים, אבל אני מאוד מאוד חסר ביטחון, וכל מה שאני עושה לבד פונה רק לקהל הצעיר, ולא נותן לי את הלגיטימציה בעולם האמיתי. אתה לא מבין, אתה לא מבין שבדיוק העולם האמיתי זה עולם הצעירים. אם רואים אותך ליד בן אדם כזה מוזר ומקריח, זה מוריד, כאילו, אתה צריך קלאס, קלאס. מה היית רוצה יותר? לשים את סק חלוץ או את פיירו בלם? פיירו בלם. נכון. זה אוהד פה, זה חברה של הימורים מחול, הוא אומר כל הזמן מה קורה. לוחץ, הנה, מסירה. זאת אומרת, אם הוא הולך לשירותים,
אם הוא הולך לשירותים, אם הוא הולך לשירותים רגע, ובילוקס משתלט לו על העמדה, בכל העולם יכולים לראות אלוהים ישמור, כאילו. 7-2. אתה... אני נותן למכבי חיפה אלופות. כובש בילוקס. לא, אני נותן לליגת האלופות, ליגת האלופות הזוכה, מכבי חיפה. מכבי חיפה ניצחה את ביירן מינכן. אני מזמן את דרן זאבי לנבחרת. בילוקס, כרגע, 2-0 מחצית. קודם, יודע מה? התחלתם מטורף. שנייה. קבוצה עזרה לך. די, אוקיי. מכבי חיפה התחילה מטורף, נרגע. מה אתה חושב יהיה מחצית שנייה? אתה לא יכול להגיד דילן על סק. זה לא הסיפור. מכבי חיפה מפקיעה לצפוני. אוקיי. לאוהדים שלה, לאולטרס. בדרך כלל זה נגמר הרבה יותר, בוא נגיד, הרבה יותר עצבני. נכון לעכשיו, אם זה נגמר ככה, מכבי חיפה. 4 נקודות מעל באר שבע, 8 נקודות מעל מכבי תל אביב. אני בטוח זה משמח. מתחילת העונה אמרתי, מכבי חיפה תיקח אליפות. אוקיי, יש לבילוקס שאלה לקבסה. דילן בטובינסיקה או סק? וואו, שאלה טובה. קודם כל, הצגת את השאלה לאופר. דילן בטובינסיקה או סק? כמו שאשתך אומרת לך, איזה בגד? זה או זה? חלק. עכשיו, סק. יפה מאוד, קבסה. שמע, איזה כיף, תשמע, רז אדיר. אייל בחיים לא הרביץ לבילוקס עם מצלמה. התקבלת. אייל, אתה מפוטר שייר בצהל קבע, חתיכת בוגד. פיירו, פיירו לא הצליח הפעם. אחי, עומר, רצי לי צמד ובישול. אין חזרה כזאת. עומר אצילי חוזר, וואו, וואו, וואו. רק שיקרה בנבחרת עם זהבי, זה יהיה מטורף. ברק בכר רמה מעל כל מאמן אחר בישראל ומעלה. חוץ מאליאור בילוקס, שאני מאמן את פולהאם כמובן. קדם מדי לפגוע ב3-1, גול יפה. שנייה בישל לאצילי, ואצילי עם שלושה, אימאלה! איזה ניצחון, אימאלה! כל התבלינים שיש במדף, שפך אותם ככה. שפך הכל, שפך הכל. אבל יצא לו עוד דג טוב. ברק, אמרתם את זה כבדרך אגב, זה בסך הכל סבא ופומפני, אבל זה הרכבים שאנחנו לא רואים בישראל, דברים כאלה, מערכים כאלה, הרכבים כאלה. זה הרכב הרי שאתה או יוצא גאון או יוצא משהו אחר. אני לא מחפש לצאת גאון, אני פשוט מנסה להשתמש בשחקנים הכי טובים שלי ועל זה לעשות ההתאמות, אז נגד ביתר, לא היה מגן שמאלי, אז שיחקנו קצת עם פאני בין לבין, היום זה היה רגעת הגנה, כמובן שיש סיכון בזה, אבל כמו שאני אומר, ברגע שאני לוקח את הארבעה השחקנים האלה, הכוכבים, ומראים לי מחויבות שהם יעבדו, לא משנה איפה ולא משנה מה, אז אני נותן את הביטחון כן לתת להם את המפתחות, כי באמת מייצרים כולם, כולם יכולים לייצר, כולם יכולים להבקיע, לבשל בכל רגע נתון, ואם אתה מוסיף על זה את הלחץ ואת הטירוף, אז באמת קשה לעצור אותם, אבל צריכים להמשיך עם זה, לא מספיק פעם אחר כך. דרבי בחיפה היה סבבה, היה ניצחון מדהים. דיה סבא, רואים שזה שחקן שחייב לשחק בנבחרת ישראל. זה שחקן מעל הליגה. אבל! אבל! מנור סולומון שם שער חמישי ברציפות, הוא שם שער סטייל דין דוד, שער שפיירו לא שם, שער שפיירו לא שם. אוף, אני לא יכול, אני חייב מישהו אינטליגנט. תגיד, אתה בבדידים. לא, אני מאוד אינטליגנט, אתה פשוט עשית עכשיו מונולוג עם עצמך. מונולוג חייב להיות. ואתה חושב שזה יעניין? מונולוג בהגדרה הוא לעצמך, זה מונולוג. מונולוג זה עם מישהו! לא, זה דיאלוג! אם אתה מוריד את הקטע הזה מהפעות, אתה מפותר, רז זהבי. תקשיב, אם הקטע הזה איכשהו לא מגיע, אתה מפותר. מכבי חיפה מנצחת. 4 הפרש. מבאר שבע, 8 עם מכבי תל אביב, והפלייאוף העליון, יש קרב, ביתר תלויה באשדוד. כן, הפועל חיפה נמחקה. אשדוד תלויה בעצמה. רוני לוי לא תלוי באף אחד כי די, הוא לא ינצח. לא כיף הרצח שברק בכר מאמן את הקבוצה שאתה אוהד? באמת אני שואל אותך, תיפתח, תן קצת לקהל משהו, איזה כיף זה, תגיד משהו. אני מאוד אוהב אובייקטיבי, כי אין מה לעשות. אבל לפעמים. יש לי קהל מכל הזה, אבל... הוא אוהב את הקהל, הוא אוהב אתכם. הוא אוהב את כולם, אבל... אבל, לא כיף לך? מאוד כיף לי. כיף, איזה כיף. האמת, זה מהתקופות היותר יפות של חיי, באמת. וואו! אני גם צעיר, אני בן 22, אחי. אני יכול לעשות כל מה שאני רוצה. אני יכול לפנות ברק בכר בשמך? היום, אני לא יודע אם אתם יודעים. רגע, קצר, קצר. היום הבן של ברק בכר
חגג יום הולדת וקיבל צ'ופר להיות מביא הכדורים הכי קרוב לספסל. ברק, אני פונה אליך. תאריך לידה זריז, תאריך לידה, תאריך לידה. אתה נולדת? 10/8/2000. זה אמצע שנה, בסדר. בשבוע הבא אליאור חוגג 23, והוא ישמח להחליף את הבן שלך בתור מביא כדורים ליום אחד. אני אומר לך, זה יכול לקרות. בבקשה, מכבי חיפה, תגשימו לאליאור את החלום. מה יש לך, אתה יודע? זה ויראלי. אליאל פרץ יבוא, אני אעשה לו, לא, זה לא. זה ויראלי, תנו לו להביא לכם את הכדורים, אני לא צוחק. ביי, תירשמו לערוץ, סמוק על מייק. למה אתה מזלזל בזה? תגיד זה יותר יפה. תירשמו לערוץ, תירשמו. הוא בא, מביאים, יש עוד מעט נבחרת ישראל, יש מלא דברים. באמת, מה צריך כלל, צריך לנבל את הפה. תירשמו לערוץ, תעשו לייק, זה מוסיף. אני לא מבקש דברים כאלה, אבל הוא מומחה ביוטיוב וזה מוסיף. תעשו את זה. ואני לא עושה את הטריק הזול עם היד. עושה משהו אחר. עם הרגל.